אז מה קורה כאן ירין בארצותון, ועכשיו אני משחק במשחק הזה. אז בואו נתחיל. שלב אחד, פיל ישן. צריך להפיל אותו כאילו, או לעזור לו ליפול, להעיר אותו. סבבה. קדימה חזיר. נשמע כמו החזיר במיינקראפט שהוא מת. זה הזמן כאילו? אומי גאדנס. קדימה אין שוב. תזיז את הזברה. לא, יחרה. אוקיי, אז מה? אין שוב. ולא. לא. אז מה צריך לעשות כאן? איזה חרטה. יו, לא נכון. וואי. טיים. יעניני. נו כבר. למה זה לא עובד? כאילו, איך אני אמור לעשות את זה? יואו. אוקיי. רגע. כשאני אבין אני אחזור. כן, סוף סוף הצלחתי. הייתי צריך להקפיץ את הזברה. בואו נמשיך. יעניני, מה? אלוהי. אוקיי, מה עושים כאן? פרה משוגעת. אני אחזור שאני אבין את המשחק הזה. אוקיי, אז חזרתי והבנתי. מה שצריך לעשות קודם כל כאן, להזיז אותה ככה ובום. כן, next level. מה זה עושה? יעניני דומינו. וואי פם יעניני ביני שיני. מגניב. תיפול. אולי זה יעצור לי עכשיו באמצע, אני לא יודע. איזה כיף, קומן. אם זה יעצור לי נעשה פרק 2 חלק. וואי, כזה כמו כדורעף. גדול. כמו כדורעף, לא. וואי. שיט. זה סתומה פרה. יואו, שלב חדש. נראה לי צריך קודם ככה להרים כאן את הפרה, ואז היא תדחוף את הינשוף. נו, היא נורא לבוק. מה? או מי האלוף בצמל לידיס דלורד של הקווינים. מה זה הלורד? ובום. יעניני. בוא חזיר. come back. לא. עוד קצת, עוד כמה ניסיונות. לא. יואו. שיט. רגע. כן. תיפול כבר, פיל. יעניני, מה זה? אוקיי, קשה.
אז איך עוברים את זה? אין פה רמז? לפחות רמז שיביאו כאן. לא, נראה לי שלא הבנתי. אוקיי, אז זה הולך ככה. אני צריך להזיז את האנשוף הזה, ואז את האנשוף הזה, לא, הוא קודם צריך להעיף את הזברה. אוקיי, את האנשוף הזה. להעיף מפה את הזברה, את האנשוף הזה, ובו, מה? וואי, זה הלך טוב עד עכשיו, קדימה. בוא ננסה, try again. הלאה. בום, נו! נראה לי שהייתי כזה קרוב. מה זה נשמע כמו סוס? אוקיי, אז הוא צריך לקפוץ, כן. ברוך השם, מה זה פה קרקס? יעניני, איזו פרה. זה היה קל, מאוד קל. יופי פיל, כפיים לך. זה יד 2. זה היה קל. אוקיי, אז... לא, צריך להעיף את הזברה. לא, אל תצא. תראו, כל זה עברתי. שלב 14. לבל 14. יעניני. אוי, וואי, איזה טוב. יעניני. יעניני. פשוט אוהב להגיד את זה. אף אחד לא יעצור אותי כאן. אף אחד לא יעצור בעדי. זה לא זכויות יוצרים, זה אישיות. יעניני. זוז. יו, איזה שמנה הפרה הזאת. תפסיק לצחוק לי פה. שיט. עכשיו אני צריך להזיז את החזיר לכאן, ואז הפרה תעיף אותו עד לשם. לא תיגע בו, תן לו סתירה. אופה, ויס! הזנב הפיל את הפיל. הזנב. טוב, אני יכול לצלם רק 10 דקות, אז כאן אני אעצור את הסרטון ויעשה חלק ב'. יאללה ביי חבר'ה.